שלום, אנחנו תוכנית אימפקט, תוכנית הדגל של ארגון ה-FIDF, ארגון ידידי צה"ל בארצות הברית. התוכנית מעניקה מלגות לימודים לחיילים משוחררים יוצאי המערך הלוחם על בסיס מצב סוציו-אקונומי משפחתי, במטרה להוקיר תודה על שירותם הצבאי. במידה ותתקבלו לתוכנית, תוענק לכם מלגה בסך $5,000 לכל שנת לימודים, עד סיום התואר. בתמורה למלגה, יהיה עליכם לעמוד ב3 התחייבויות בכל שנה. 1. התנדבות. יהיה עליכם להתנדב 130 שעות בקהילה במסגרת אחד מארגוני ההתנדבות עמם אנו בשיתוף פעולה. 2. קשר עם תורם המלגה. יהיה עליכם לכתוב 2 מכתבים באנגלית לתורמי המלגה שלכם, אחד בכל סמסטר. 3. מפגש שנתי עם צוות התוכנית. יהיה עליכם להשתתף באחד מהמפגשים שלנו המתקיימים במוסדות הלימוד הגדולים. השלב הבא בתהליך הוא מעבר ראיון אישי בזום עם נציגה מצוות התוכנית. אין צורך להתכונן מראש. אנו מאחלות לכם המון בהצלחה.